אנחנו עכשיו בארוחת בוקר במעיינות עדן של מי עדן. כולנו פה יושבים בסבבה, כפי שאתם רואים. אני אראה לכם את הרוכבים בזריזות, נעשה טיול. שלום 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 שלום, תגידו שלום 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 אולי שלום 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 לכולם, שלום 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 למצלמה, שלום. דבר איתי אחי, דבר איתי. שלום למצלמה. שלום, שלום. מה קורה אח שלו? מה נשמע? מי עדן, מי עדן פה. זה אתה על החברה? כן. אבל איך תעלה את זה? איך היא נקראת? גו פה. שלום למצלמה. שלום למצלמה, שלום. הצוות התותחים שלנו. שלום למצלמה, שלום שלום. שלום שלום. לאורך נחל שמעל נחל זוויתן, אותו נחל שבעצם מנקז יחד עם נחל בשושים. שלום למצלמה. אני פה, הלו, אני פה. הלו, מה קורה? איפה היית כל היום? בסיום הטיילת, הדרך הפכה להיות דרך עפר, בים, בולדרים. מה נשמע? סבבה, צלם את אשתי רגע, אתה רואה את ה... אהלן, איך הולך? מדהים. טוב מאוד. פתאום רואים 350 איש בערך. תוואי ההטייה הסורי שלפני 1967 בעקבות הפעלת המוביל הארצי ב-1963 מדינות ערב. אל תדאג, הרי הגענו למסקנה שזה כנראה סרטון מאוד משעמם, ואלה היו האנשים.